כן, אפשר לעלות כאן אני לא טרמפ? נסעת למסגרת, אני רציתי לדימונה. זה שם. ואני טעיתי, אז אפשר פה לעשות פרסה, איפה אתה חושב? אני לא יודע. תבדקי. איי איי איי. שלום, לכיוון מצפה רמון? אני באמת לא לוקח הרבה טרמפיסטים, זה לא קורה הרבה. קרה לי לא מעט סיפורים מעניינים עם טרמפ. יש גם, אתה יודע, יש גם סטריאוטיפים כאלה שאתה לא מעלה לאוטו. אני אסביר לך את זה בשתי מילים. אוקיי. האנשים ההגונים לוקחים בטרמפ. אלה שאינם הגונים לא לוקחים. אני לא מעלה חרדים לאוטו, לא מעלה דתיים לאוטו. אבל תראה... אנחנו לוקחים תמיד טרמפים באזור הזה, בכל מקום בארץ אני לוקח את כל מי שעומד בצד הכביש, יש מקום אני תמיד לוקח. יהודים, ערבים, צרפתים. בחורות אני כמעט ולא מעלה לאוטו טרמפים. זה מסוכן. הייתה לי טרמפיסטית מאוד מעולדת שחרבנה במכנסיים פעם כשירו עלינו בדרך. אתה לא יודע איזה פסיכי תעלה לך לאוטו. היא הייתה אשתו של דל בן הבוץ. ושנייה, חרבנה במכנסיים. תפסתי טרמפ עם מישהו בצפון שאמר לי שהוא מוכן לקחת איתי טרמפ רק אם אני יושב איתו לאכול במסעדה. קח לך את זה תפוץ. תפוח, יש פה הרבה ויטמינים. יש לי, תודה. לא, אז תפוח הזה משלים את כל הוויטמינים בגוף. אמרתי לו, לא, זה בסדר, אני אקנה מים, אל תדאג, אני מסתדר, זה לא סוף העולם, אני לא רעב. אתה יכול לצלם, אבל כדי להיות במאי טוב, יש שתי נתונים.